בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לשיחת הוועידה הרבעונית בהמשך לפרסום הדוחות הכספיים של ניומד אנרג'י בהשתתפות הנהלת החברה. יוסי, הבמה שלך. בהצלחה. תודה רבה. בוקר טוב, צהריים טובים לכולם. שמח שהצטרפתם. אנחנו מבטיחים שלא נעשה את זה כמנהג פעמיים בשבוע, לזמן אתכם לשיחות משקיעים. איתי כאן נמצאים צחי חבושה, ה-CFO של ניומד, סארי זינגר, ה-VP ליגל שלנו, וגיל בשן, שאותו כולכם מכירים, המנהל קשרי משקיעים שלנו. אז אנחנו נתחיל, הכנו מצגת קצרה, ונמצא אותה גם כמובן אצלכם. נזכור דרך המצגת ונאפשר לכם אחרי זה, לאחר מכן לשאול שאלות. אני אתחיל בסקירה הכללית, ולאחר מכן צחי ימשיך. אז באמת כמה נקודות ככה, highlight מהדוחות. אנחנו ברבעון השני הגענו שוב לשיא חדש בהפקה, במחירות שלנו, ברמה השנתית, אם אנחנו מסתכלים על זה ברמה שנתית, אנחנו באזור ה-11.3 BCM, הרבה מעבר למה שאנחנו שמנו כיעד מבחינתנו ב-DCF'ים. ברבעון הזה עמדנו על 1.116 או 1.117 MMBTU ליום. כמובן שזה מגיע בעקבות רקורד סל ושיא ביצוא. אנחנו הגענו ברבעון הזה לרמת ייצוא של 1.95 BCM ברבעון. שוב, אם אני מבטא את זה ברמה שנתית, אנחנו בקצב של כ-8 BCM כמעט ייצוא לירדן ולמצרים ברמה שנתית, ופה אנחנו מדברים רק מלוויתן, שזה באמת, אני חושב שזה אחד הדברים שמאפיינים את האסטרטגיה ששמנו. כשאנחנו מסתכלים על המחיר הממוצע שלנו, ואני חושב שפה אין ספק, זה גם מה שמייחד אותנו לעומת שחקנים אחרים בזירה, אנחנו מדברים על מחיר ממוצע של ייצוא והמשק המקומי ביחד, ברמה של 6.4 דולר ל-MMBTU. אני עוד אגע יותר בשקף קדימה, מעט יותר במחיר והקורלציה לברנט. ואני חושב שאחד הדברים המרכזיים שהצלחנו לעשות, ובאמת הביאו אותנו לרבעון היפה הזה, זה הרבעון הראשון למעשה שבו אנחנו רואים היקפים משמעותיים של ייצוא למצרים דרך פאג'ר. אתם זוכרים שבראשית השנה פתחנו את הדרך הזאת, זאת אומרת, בגלל שהגענו ל-EMG בקיבולת מלאה, ועדיין היה לנו עודפים, אז אנחנו יצאנו את העודפים הללו באמצעות מערכת ההולכה הירדנית למצרים. אם אנחנו מסתכלים עד היום בערך מהרגע שהתחלנו, כבר הגענו לרמה של כחצי BCM בערך, קצת יותר מחצי BCM מלוויתן ליצוא הזה, מאוד מאוד משמעותי, ואין ספק שזה עזר לנו להגיע לתוצאות הנפלאות שאנחנו רואים ביחס לרבעון הזה, וכמובן, זה, כפי שאנחנו מסתכלים על זה ברבעון הזה, זה מלווה אותנו קדימה, גם ברבעון השלישי, למרות שברבעון השלישי, בסיטואציה הנוכחית, כאשר הפיק דימנד במשק הישראלי, החום במשק הישראלי, יולי-אוגוסט, לא מאפשר הרבה עודפים של ייצוא מעבר ל-EMG, ולא כל יום אנחנו משתמשים בפאג'ר, עדיין זה אלטרנטיבה שמאפשרת לנו להגיע ולמקסם את המחירות בתשתיות הקיימות. אני כמובן אגע גם במסגרת המצגת איפה אנחנו עומדים עם לוויתן הפייז 1B או השלב השני של לוויתן והפוטנציאל להכפלת הקפסיטי, וכמו כן בהתקדמות, יש לומר אפילו ההתקדמות המשמעותית שאנחנו רואים בפיתוח אפרודיטה. מבחינתנו הדברים האלה זה בראש מעיינינו, זה לייצר צמיחה מאוד משמעותית מתוך נכסי הליבה שלנו וכו'. אנחנו בעקבות התוצאות והתזרימים החזקים שאנחנו נהנים מהם, אנחנו כבר נכרזנו, זה כבר, אתם יכולים לראות את זה כבר לאורך תקופה ארוכה, גם שנה שעברה, גם השנה שעברה סיימנו עם דיווידנד של למעלה מ-200 מיליון דולר, שנה זה רבעון שני רצוף שאנחנו הכרזנו על חלוקת דיווידנד של 50 מיליון דולר, רבעון קודם
חילקנו 50, הרבעון הזה עוד 50, אנחנו מאוד מפוקסים, הייתי אומר, על תשואת הדיבידנד, ואם אנחנו מסתכלים על, נניח את זה ברמה שנתית של כ-200 מיליון דולר בשנה, אנחנו רואים פה רק לפי, אם אני לוקח את השווי הנוכחי, תשואת דיבידנד של אזור ה-6%, כשאנחנו מצליחים כבר, זה זמן רב, להעניק למשקיעים שלנו, ואנחנו מאוד מפוקסים על לנסות ולהמשיך את זה. לצד זאת, בתקופה הזאת, עד כה רכשנו בהתאם למסגרת שאישר לנו הדירקטוריון ודיווחנו לכם, רכשנו כ-33 מיליון דולר חזרה בייבק של לוויתן בונד, צריך לומר בעיקר בקצרים, ואחד היתרונות היפים שאנחנו נהנים מהם כרגע, וזה משהו שצריך כן לומר, לוויתן בונד שלנו הוא אגח שהוא פיקס דולרי, הוא לא חשוף, לא ל-CPI, נשאלתי על זה לאורך הרבעון משקיעים, הוא פיקס לחלוטין, אין לנו חשיפה, לא למדד, לא לעליית הריבית, אולי החשיפה היחידה בעליית הריבית היא באמת בהיבטים של פרויקטים עתידיים, אבל כפי שאנחנו רואים איפשהו נסחר, נסחר מאוד מאוד יציב ויפה, ואין ספק שאנחנו נהנים מאותו גיוס משמעותי בתמחור דולרי פיקס, אנחנו נהנים ממנו כעת. אז נצלול טיפה יותר לעומק, אז אתם יכולים לראות פה בעצם את הרבעון השני שלנו לאורך תקופה, החל מ-2019, 2020, 2021 ועד היום. אני חושב שהדבר המרכזי שאפשר לראות, ופה אפשר לראות את זה גם במחירות, גם באבידה וכמובן בנט פרופיט, למרות שמכרנו את אמר, למרות שהגענו למצב שבעצם ב-2021 התוצאות שאתם רואים הן תוצאות שכוללות את חלקנו בתמר, למרות שלא הגדלנו את חלקנו בלוויתן, אנחנו מצליחים לשמור ברבעון השני הנוכחי על אותה רמת מחירות, על אותה רמה של אבידה כמעט, וכמובן על אותו נט פרופיט בלי תמר, זאת אומרת אנחנו פה בהשוואה של תמר פלוס לוויתן ב-2021, ורק לוויתן ב-2022, אני חושב שזה מראה חוסן מאוד מאוד משמעותי ועל פוטנציאל העצום שנמצא בפרויקט לוויתן. מבחינתנו עוד משהו שאתם צריכים לדעת וזה חשוב, בסופו של דבר המעבר שלנו השנה משותפות שבעצם מתנהגת כשותפות לצורכי מס, לשותפות שמתנהגת כחברה לצורכי מס, בהתאם להחלטות של רשות המיסים וועדת כספים. אז אנחנו היום בעצם, אתם רואים את הדוחות שלנו, את הנט פרופיט אחרי מס, ולהבדיל מעבר, וזה משהו שהוא מאוד משמעותי, וצריכים לקחת את זה בחשבון, כשאתם עושים השוואה על תפוחים תפוחים, למעשה החוסן שלנו אפילו יותר גדול ממה שרואים כאן. עכשיו אם אנחנו עושים, ואפשר לראות את זה גם פה, אם אנחנו לוקחים את הנט פרופיט שלנו ברבעון השני 2021 ומנסים לראות את ההשוואה בפרטים, אז בדיוק מה שדיברתי עליו, אנחנו מורידים את המינוס 40 של תמר, זה היה החלק של תמר ברבעון השני 2021, אנחנו מורידים את האינקאם טקס, בעצם ה-35 מיליון דולר של הטקס, התוספת, מאיפה הגיע לנו הערך הנוסף, אז הערך הנוסף הגיע כמובן מהפרייס פר MMBTU, מהמחיר של הגז הטבעי לעומת הממוצע ברבעון השני 2021, קצת עלייה בכמויות, שוב, אנחנו מדברים על כמות כולל תמר וכמות בלי תמר, ועדיין הגענו לעלייה בכמויות, ובסך הכל זה מביא אותנו לאותו אזור, ה-121 מיליון דולר, אתם יכולים לראות פה באמת באופן ספציפי איך הגענו לזה ואיך התפתחנו. כשאנחנו מתקדמים קדימה ואנחנו מסתכלים שנייה על היבט המחירות, אז אפשר לומר שברבעון הזה רואים את השיפט המשמעותי שאנחנו עברנו, שכרגע עובד מאוד לטובתנו. ברבעון השני 2021, עיקר המחירות שלנו היו לחברת חשמל, אם אתם זוכרים את אותו הסכם
שהיה לנו עם חברת חשמל ללוויתן, שעד יולי 2021 חברת חשמל למעשה לקחה כמעט את כל הכמות מלוויתן, ולאחר מכן אנחנו בעצם השתחררו לנו כמויות מאוד מהותיות לייצוא, לייצוא למצרים, וכפי שאתם יכולים לראות כאן, אנחנו בעצם עברנו לרמה שברבעון הזה, רבעון שני 2022, 0.8 BCM סופקו למשק הישראלי, 1.4 למצרים, זה בדיוק הפוך לרבעון השני 2021, ששם זה היה 0.8 למצרים ו-1.4 לישראל, וירדן, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, שוק מאוד מאוד יציב, אנחנו רואים את ה-0.6-0.7 BCM כל רבעון שאנחנו מעבירים לירדנים, ופה אתם יכולים לראות באמת את המחיר הממוצע. נתקדם קדימה ונסתכל על הקורלציה, ופה דווקא בימים הללו, שהברנט גבוה, שמחירו באזור ה-90 או ואפילו יותר דולר לחבית, צריך לומר משהו. העולם שלנו הוא לא עולם עם חשיפה מהותית לברנט. יש לכם פה גרף שלוקח מצד אחד בכתום את מחיר הברנט מינואר 2020, ועד היום, לצורך העניין, עד יוני 2022, ממוצע חודשי. ומה שאתם יכולים לראות, זה את המחיר בכחול, את המחיר הממוצע של מאגר לוויתן, מינואר 2020 ועד יוני 2022. וכפי שתשימו לב, וזה מאוד מאוד יפה לראות את זה בגרף הזה, בנקודה מסוימת, בסביבות ה-60 דולר ברנט, אפשר לראות שמחיר הברנט לא משפיע על המחיר הממוצע של לוויתן כלפי מטה, ולמעשה אחד הדברים שאנחנו מאוד מתגאים בו זה העובדה שאותם תזרימים שאנחנו רואים כעת הם תזרימים שהם לא אופציה על הנפט, הם תזרימים חזקים שיהיו שם בין אם הנפט יהיה ב-90 דולר או ב-60 דולר, או ב-40 דולר. וזה משהו שאנחנו חושבים... או ב-150 דולר. או ב-150 דולר, זה גם נכון. זה משהו שאנחנו חושבים שדווקא גם בימים שבהם אנחנו נמצאים בעולם גבוה, אנחנו לא שוכחים להסתכל ולוודא שאנחנו נהנה מהתזרימים האלה גם, גם בימים הללו. נכון? בשביל זה משלמים, וחלק מהערך שאנחנו שילמנו והפרמיה ששילמנו זה שאנחנו לא מגיעים לרמות מחיר שהם דאבל דיג'יט של 10 ו-11 דולר, שהם ברנט פאריטי לצורך העניין ב-80 או 90 דולר ברנט, אנחנו עדיין נמצאים באזור של ה-6-7 דולר, אולי 8 דולר ל-MMBTU באזורים הללו, אבל לא יותר מזה, זה חלק מה-Pros and Cons של הנוסחאות מחיר, אותו אסקר מפורסם שהצלחנו להשיג בהיבטי הייצוא. כשאנחנו מסתכלים, אז כמה דגשים מבחינת הפעילות האזורית, אתם רואים את המפה מולכם, אז דיברנו על זה שלמעשה מה שקורה היום, כל לוויתן, והאמת שלהבנתנו גם תמר, הם פותחות את הברז עד הסוף, כל מולקולה שהאפסטרים יכול להפיק, מפיקים, מה שנצרח במשק המקומי, נצרח במשק המקומי, כל מה שירדן מזמינה, ירדן מקבלת בהתאם להסכם, לא מעבר לקפסיטי שההסכם מתיר לה, ואז אנחנו ממלאים את צינור EMG מאשקלון, כפי שאתם רואים אותו שם בדרום, עד הסוף, הקפסיטי שלו הוא בערך 450-500 מיליון סקף ליום, ו... את כל היתרה אנחנו מזרימים כל הדרך מירדן, דרך צינור פאג'ר, דרך צינור הפן ערבי למצרים. כך שלמעשה אנחנו מצליחים להזרים כמעט כל מולקולה שטכנית אנחנו יכולים להפיק, להגיע לשוק שלה, בין אם זה ישראל, ירדן או מצרים. עכשיו, איפה אנחנו עומדים בתהליכים של הגדלת הקפסיטי? אז ראשית, יש את החלטת ההשקעה שקיבלנו, על להגדיל את מערכת ההולכה הישראלית
בעצם חיבור נתגז מאשדוד לאשקלון, אותו אזור ימי שאתם יכולים לראות, סליחה, אותו אזור ימי שאתם יכולים לראות בעצם באזור של אשדוד אשקלון, חיבור ימי במקביל לחיבור היבשתי בין אשדוד לאשקלון. החיבור הזה צפוי להסתיים ברבעון השני 2023, נתגז ממש עובדת במרץ כדי להשלים אותו, וכאשר החיבור הזה יושלם, אנחנו למעשה נוכל למכור גז נוסף ישירות מישראל למצרים, בלי הצורך לעבור דרך ירדן, זה כמובן חוסך לנו עלויות הולכה משמעותיות, ונקודת ההנחה שלנו, שהחיבור הזה יאפשר עלייה מ-5 BCM שבערך אפשר להעביר היום דרך EMG, לאזור ה-8 ואולי יותר BCM בשנה, ישירות דרך EMG למצרים, זה יחסוך לנו לא מעט עלויות הולכה דרך ירדן. הדבר השני שאנחנו רואים, אפשר לראות פה חיבור יבשתי נוסף, שנקרא ניצנה אקספורט ראוט. ניצנה זה חיבור נוסף יבשתי, בין הצנרת הישראלית, הגריד הישראלי לגריד המצרי, זה פרויקט שלמעשה מדינת ישראל יחד עם ממשלת מצרים מקדמת. מדינת ישראל פרסמה לאחרונה משהו שנקרא RFI, שבעצם באה ואמרה, אני רוצה לדעת, אם אנחנו בונים את הצינור הזה, האם אתם מוכנים לרכוש בו capacity כדי להעביר גז למצרים? הצינור, הקפסיטי שלו יהיה בין 6-7 BCM בשנה, הגדרה שהם פרסמו ב-RFI זה 6 BCM, למעשה כל שותפי לוויתן, אנחנו שלחנו הודעה ב-RFI הזה, שאנחנו באנו ואמרנו, כן, מעניין אותנו, אנחנו מוכנים לקנות את כל הקפסיטי בהיקף של 6 BCM בשנה, לייצוא נוסף, מעבר ל-EMG, מישראל למצרים, וזה פרויקט שכרגע מקודם על ידי נתגז, ומקבילתה במצרים. אז זה גם משהו שאנחנו מקדמים ומסתכלים עליו. אז זה בהיבטים של התשתיות הקיימות. כאשר אנחנו מסתכלים על שלב ב' של לוויתן, אז זה לא שאנחנו, מה שנקרא, נחים. בהיבט הזה צריך לומר, אנחנו עובדים מסביב לשעון כדי לקדם את שלב ב' של לוויתן, כשהפוקוס שלנו, והייתי אומר, היעד המרכזי שלנו, זה להגיע לחשיפה ל-LNG. אילו היינו רוצים שלב ב' של לוויתן, שמבוסס על אותו מנגנון שקיים לנו בשלב א', קרי, מחירה למשק המקומי המצרי, ומשם המצרים משחקים עם הגז, ולוקחים אותו או למשק המקומי או לייצוא, בהתאם לצרכים שלהם, מחר בבוקר הייתה לנו עסקה לאיזה כמות שאנחנו צריכים, 7, 8, 9, 10 BCM בשנה. אנחנו החלטנו, לאור הערכים המשמעותיים שאנחנו לא רואים עכשיו ב-LNG, כן? זה לא החלטה מאתמול בבוקר, וזה לא החלטה בעקבות אירועי רוסיה-אוקראינה, זה החלטה שבעקבות הראייה ש-LNG הופך להיות דלק מאוד מאוד משמעותי, בתעשיית הדלקים הגלובלי או בסל הדלקים הגלובלי, אנחנו רואים יותר ויותר הישענות שלו, גם באירופה וגם באסיה, עם, כמובן שהנושא של אוקראינה, רוסיה, איץ את זה, אנחנו רואים היום עשרות מתקני קבלה של LNG נבנים בעולם, ושוק ה-LNG הולך לגדול בצורה דרמטית. אנחנו רוצים לחדור לשוק הזה, איננו רוצים להסתפק, וזה אפשרי מחר בבוקר לעשות, בעוד עסקה של שלב ב' של לוויתן ל-7-8 BCM נוספים, בהתבסס על נוסחאות המחיר הקיימות, זה יפה, זה פגע, זה יסיר לנו ערך, אבל זה לא, לדעתנו לא יסיר את הערך האופטימלי למאגר. אז גם אם פרויקט עם חשיפה ל-LNG לוקח קצת יותר זמן מאלטרנטיבה של השוק האזורי, המטרה שלנו זה לעשות את הפרויקט הזה, ופה אין פה הרבה חדש בהיבט הזה, שתי אלטרנטיבות זה עדיין מתקני הנזלה במצרים, או בעיקר אידקו במצרים, וה-FLNG. אחד הדברים שנתקענו בהם, ואני חוזר על זה ואומר,
קידמנו את נושא עידקו במצרים, לא הצלחנו לייצר ודאות, יש לנו יכולת להגיע להסכם, אבל אין לנו יכולת לייצר ודאות, שבא ואומר, לא משנה מה קורה, הגז הזה יגיע כ-LNG לעולם, גם אם יהיה מחסור לצורך העניין במצרים. ובהיבט הזה, אנחנו רוצים ודאות. וחלק מהעניין שאנחנו בוחנים את הנושא של ה-FLNG ברצינות, ודוחפים אותו מאוד מאוד קדימה, כשותפי לוויתן יחד עם שברון, ובהובלת שברון צריך לומר, זה היכולת שלנו להגיע לוודאות, וכשאנחנו מסתכלים בזירה הגלובלית, בנושא של ה-FLNG, לעומת איפה שהיינו, 5, 6, 7 שנים אחורה, אנחנו נמצאים היום במקום אחר לחלוטין. כשאנחנו התחלנו לעבוד על FLNG, היה פרויקט אחד, בעיקר באוסטרליה, פרליוד, שהיה פרויקט מאוד יקר ולא כלכלי, שקודם על ידי של ונבנה על ידי של. היום הסיטואציה שונה. אנחנו רואים פרויקטים רבים של FLNG שעובדים, גם בקמרון, גם פרויקט חדש שנכנס עכשיו של E&I במוזמביק, קורל LNG, קורל FLNG, אנחנו רואים את הילי פרויקט גם במערב אפריקה של, של גולר, פרויקטים רבים של פלוטינג LNG נכנסים לפעילות ועובדים בצורה יפה ומשמעותית, וזה נותן לנו גם ביטחון וגם מוטיבציה לרוץ עם זה קדימה, אז זה לא שאין לנו חדשות, אנחנו עובדים מסביב לשעון סביב זה, ואני בטוח שבקרוב תשמעו גם על לוז וגם על דרך הפעולה שלנו בהיבט הזה. פרויקט נוסף שמקבל טרמיקה מאוד מאוד חיובית, דיברנו איתכם בעבר, גם דיווחנו על זה, אחד הדברים שעומדים בראש מעיינינו בכלל זה בעצם להגיע לניצול מקסימלי של תשתיות קיימות, למעשה להימנע מהשקעת קאפקס עודף אם אפשר להשתמש בתשתיות קיימות, וכפי שתיארנו לכם בעבר, אפרודיטה, בעבר, אנחנו הגשנו תוכנית פיתוח בעבר לממשלת קפריסין, תוכנית פיתוח שהיא נשענת למעשה על FPSO, אונייה, שמקבלת כ-8 BCM מאפרודיטה, מטפלת בגז מעל המאגר, ומשם הגז זורם בצנרת למצרים. התקנו אתכם שאנחנו בוחנים אלטרנטיבות לתוכנית הזאת, והאלטרנטיבות כולן נשענות על תשתיות קיימות במצרים. מה הם אותן תשתיות קיימות? תחשבו על פלטפורמות, תחשבו על צנרות שבעבר השתמשו בהן כדי להפיק ממאגרים במצרים, המאגרים האלה depleted, למעשה ההפקה בהם או קטנה משמעותית או נעצרה לחלוטין, והרעיון שלנו זה להשתמש בתשתיות הללו כדי לחסוך קאפקס משמעותי. איתרנו 3 אלטרנטיבות מרכזיות לאפשרות הזאת, תשתיות קיימות שאנחנו יכולים בעצם להשתמש בהן. אנחנו קידמנו יחד עם שברון ושל עבודה הנדסית על התשתיות הללו, הגענו למסקנות שהתשתיות הללו אפשר להשתמש בהן, ואנחנו מקדמים כרגע דיאלוג מסחרי אל מול בעלי התשתית, כדי לראות שלא רק שאפשר טכנית, אלא שזה גם כדאי כלכלית לנו לעומת האלטרנטיבות האחרות, ואנחנו בשאיפה, יחד עם השותפים שלנו, שוב שברון ושל, לבחור את הקונספט, בעצם לבחור תשתית קיימת שעליה אנחנו נשען עד סוף השנה, להתקן את תוכנית הפיתוח ולהגיש לממשלת קפריסין תוכנית פיתוח עדכנית. כמובן, כשאתה נשען על תשתית קיימת ואתה לא מפתח את התשתית, את ה-FPSO בעצמך, אז יהיה לזה אפקט הלוחות הזמנים, ולוחות הזמנים צפויים להיות מהירים יותר להפקה, לעומת האלטרנטיבה של בנייה בעצמך. זה כמובן אחד הרעיונות והמטרות שלנו בדבר הזה. אז זה בהיבט הזה של הפעילות. עכשיו אני אבקש מצחי, צחי חבושה, ה-CFO של ניומד, לזכור את הדוחות הכספיים. צחי, בבקשה. תודה רבה, יוסי. אני אתייחס קודם כל לתוצאות העסקיות, לאחר מכן כמה נקודות לגבי מאזן השותפות. אז קודם כל, הדוח על הרווח הכולל, כמו שאתם רואים, הוא מצביע על גידול בהכנסות נטו בחציון,
הכנסות נטו, הכוונה לאחר תשלום תמלוגים בשיעור של 22% גידול, מסתכם לסך הכל ל-459 מיליוני דולר, ביחס ל-373 מיליון דולר בתקופה המקבילה אשתקד. על מנת לבחון את התוצאות העסקיות ביחס לתקופה המקבילה אשתקד, חשוב להדגיש פה שתי נקודות שנאמרו גם ברבעון הקודם, ואני בטוח שהם יאמרו גם ברבעון הבא. הנקודה הראשונה היא רישום הוצאות המס, יוסי התייחס לזה בקצרה, כתוצאה משינוי החקיקה. אז בתקופת הדוח שאנחנו מציגים כרגע, הוצאות המסים מסתכמות ל-67 מיליוני דולר, ביחס לאי רישום הוצאות בתקופה המקבילה אשתקד, ופה חשוב להבין שגם בשנים הקודמות השותפות נדרשה לתשלומי מיסים על הכנסותיה, וגם כמובן השנה, אבל הרישום שלהם השנה הוא דרך דוח רווח והפסד ולא ישירות להון, ככה שלמעשה כרגע הוא מוצג בדוח רווח והפסד, וחשוב מאוד להביא את זה בחשבון כשבוחנים ומשווים את הנתונים שלנו ביחס לשנה קודמת. הנקודה השנייה היא כמובן הפעילות המופסקת שלנו, פעילות מאגר תמר אשר נמכרה בסוף שנת 2021. השפעת הפעילות המופסקת שמוצגת בשורה אחת בדוח רווח והפסד מסתכמת ל-59 מיליון דולר, ומכאן שהרווח הנקי לתקופה מסתכם ל-205 מיליון דולר ביחס ל-236 מיליון דולר בתקופה המקבילה אשתקד. אם אני מנטרל את, הנה, אם אנחנו, שקף הקודם, תודה, אם אנחנו מנטרלים את שתי ההשפעות הייחודיות, גם את רישום המיסים וגם את הרווח מהפעילות המופסקת, קרי את תמר, נראה גידול משמעותי ברווח בין התקופות. בחציון הראשון לשנת 2022, רווח בסך 275 מיליוני דולר לעומת 178 מיליוני דולר, שמהווה למעשה גידול של 55%. הרווח הנקי, כמו שאתם רואים, הוא מהווה כ-60% מההכנסות, שזה אני חושב נתון שמדבר בעד עצמו. העלייה כמובן היא נובעת בעיקר מגידול בהכנסות, כתוצאה מהגדלת הייצוא, ציינו את זה קודם, יוסי ציין את זה למצרים, מעלייה כמובן המחיר הממוצע ליחידת אנרגיה, וגם כתוצאה מירידה בהוצאות המימון, כתוצאה מירידה בחוב של השותפות. התוצאות של הרבעון השני משקפות אפילו עלייה חדה יותר ביחס לחציון. עלייה חדה יותר בהכנסות, הכנסות ממכירת גז טבעי ברבעון השני עלו ב-31%, הסתכמו ל-249 מיליון דולר לעומת 189 מיליוני דולר, וגם כאן כמובן העלייה היא כתוצאה מהגדלת הייצוא למצרים והעלייה במחיר הממוצע, ואני אציין שוב את מה שיוסי כאן אמר, גם על רקע הנתונים האלה, דווקא שאנחנו רואים שהעלייה בהכנסות שלנו נובעת כתוצאה מגידול ממחיר הברנט, אנחנו צריכים לזכור שיש לנו במערך ההסכמים שלנו גם מחירי רצפה, ככה שככל שאנחנו נידרש אליהם בעתיד, וישתנו המחירים בעתיד של מחירי הברנט, אז כמובן יש לנו מחירי רצפה שמגינים עלינו בנושא הזה. הרווח לפני מס ברבעון השני, שאינו כמובן ללא הפעילות המופסקת, מסתכם ל-159 מיליוני דולר, לעומת 85 מיליוני דולר ברבעון אשתקד, וזה משקף עלייה של 87%, גם נתון שמדבר בעד עצמו, אם דיברנו קודם על החציון, הרבעון הוא יותר טוב מהרבעון הראשון, כאשר שיעור הרווח מההכנסות לרבעון מהווה 64%. השורה התחתונה, כמו שראינו בגרף הקודם של הרבעון, מצביעה למעשה על רווח של 121 מיליון דולר לעומת 122 ברבעון הקודם, וזה למרות הרישום של הוצאות המס בסך 35 מיליוני דולר, וגם בעיקר כתוצאה מרישום בשנה קודמת בתקופה המקבילה אשתקד של הרווח מהפעילות המופסקת בתמר בסך 37 מיליוני דולר. כלומר, למרות ה-37 מיליון דולר של תמר, למרות ה-35 מיליון דולר שנרשמו כהוצאות מיסים, אנחנו למעשה מציגים רווח שהוא כמעט זהה, והוא נותר ללא שינוי, ואני חושב שזה האמירה של התוצאות של הדוח לרבעון השני. תבוא כאן, בבקשה. לגבי המאזן שלנו,
פה כמה נקודות שאני רוצה להעיר. הסך הנכסים השוטפים שלנו מסתכם ל-621, 622 אפילו מיליון דולר, זה משקף עלייה של 7% ביחס לנתוני שנה קודמת, שמתוכם המזומן הוא 68 מיליוני דולר לעומת 220 מיליון דולר, ויכולים אחדים מכם לשאול מדוע. כמובן זה נובע כתוצאה מתשלום מס רווח הון מתמר, מרווחים שנוצרו בתמר בסך של למעלה מ-150 מיליון דולר, חלוקה מאזנת בנוסף לדיבידנד שאנחנו חילקנו בחודש מאי בסך 50 מיליון דולר, אנחנו חילקנו גם חלוקה מאזנת בינואר של 86 מיליון דולר למחזיקי ההשתתפות שלנו, נטישה בפרויקט ים תטיס והשקעות בקידוח של לוויתן 8. העלייה בהתחייבויות השוטפות שלנו מאידך היא נובעת בעיקר מסיווג של ההתחייבות השוטפת שלנו של הסדרה הראשונה. אנחנו נדרשים בעוד שנה לפדות את הסדרה הראשונה בקשר 500 מיליון דולר, והיא מסווגת כאן להתחייבויות שוטפות, והיא מוצגת כמובן בניקוי של רכישה עצמית שבוצעה נכון למועד הדוח. בהקשר הזה רק נציין שנכון להיום, נכון למועד פרסום הדוחות, אנחנו ביצענו כ-33 מיליון דולר בייבק. נקודה נוספת היא ירידה בחוב הפיננסי לזמן ארוך, כמובן היא נובעת כתוצאה מהסיווג, וכאן גם המקום להראות לכם את הירידה הדרמטית שיש לנו בחוב השותפות ביחס לתקופות המקבילות אשתקד, כתוצאה מפדיון של אג"ח סדרה א' ואג"ח תמר בונד בדצמבר 2021, דבר שמשפיע עלינו וישפיע עלינו בהוצאות המימון, גם לתקופה וירידה בהוצאות המימון. לסיכום, רק נגיד לעניין הדוחות הכספיים, התוצאות שמוצגות בפניכם מצביעות על רבעון מצוין לשותפות, קיימת עלייה דרמטית בהכנסות, משקפות מחיר ממוצע פנטסטי ליחידת אנרגיה, ביחס גם למאגרים אחרים בכלל וברבעון הזה בפרט, קיימת ירידה בהוצאות המימון כתוצאה מהירידה בחוב הפיננסי, מפירעון החוב שביצענו ב-21, וכמובן מימוש הרכישה העצמית. אנחנו ביצענו חלוקה של 50 מיליון דולר במאי האחרון, וזאת בנוסף לחלוקת תשלומי איזון בחודש ינואר של 86 מיליוני דולר, וכמובן כפי שגם ציין יוסי, חלוקה נוספת שתתבצע בחודש ספטמבר הקרוב בסך 50 מיליון דולר. עד כאן מבחינתי. תודה רבה. אנחנו נעבור לחלק של השאלות. השאלות כפי שאתם יודעים, אתם מעבירים דרך המערכת ואנחנו נקבל אותם ונענה כאן. כבר קיבלתי שאלה ראשונה, השאלה היא ביחס לפתרון לקונדנסט. נפנה אתכם לאמירה בדוחות, אנחנו חתמנו על מזכר הבנות עם תשן, אולי נלך אחורה. אין ספק שאנחנו, הייתי אומר, בעסקת גזל ביחס לקונדנסט, אנחנו מספקים את הקונדנסט בחינם לבזן, לקונדנסט הזה יש ערך וערך משמעותי, זו עסקת גזל והעסקה הזאת לא תימשך, אנחנו גם לא נהיה במקום שאנחנו נשתוק על העבר. יחד עם זאת, אנחנו בדקנו מספר חלופות לקחת אותם לפועל, כשהרצון שלנו היה time to market, כמה מהר אנחנו יכולים להגיע. הסתכלנו גם על חלופות ימיות, גם על חלופות יבשתיות. בסופו של דבר, הגענו לפתרון שהוא פתרון שמבוסס על שימוש בתשתית קיימת. ציינו בדוחות שחתמנו על מזכר הבנות עם תשן. אני ממש מאמין שבשבועות הקרובים, בקרוב, תראו הסכם הלב עם חייב שנחתם ונדווח עליו. המטרה שלנו היא פשוטה, במהלך שנת 2023, הקונדנסט של לוויתן לא יסופק לבזן יותר, ואז נתכנס לעסוק גם בעבר. העסקה הזאת, אם נממש אותה עם תשן, תאפשר לנו לספק את הקונדנסט ללקוחות אחרים בארץ, או לייצא אותו, לכן אין לנו ספק שנקבל את מלוא הערך בגין הקונדנסט. יש פה ערך משמעותי שאנחנו מפסידים, ואנחנו לא נשען עד שלא נחזיר אותו חזרה הביתה. אז זה בהיבט הזה. שאלה נוספת שקיבלתי זה ביחס ללוחות זמנים של לוויתן שלב ב', אז כפי שאמרתי, אנחנו נמצאים במצב שהמטרה שלנו היא לבחור את הקונספט של לוויתן שלב ב', קרי, תוכנית הפיתוח שאנחנו רוצים ללכת עליה הכי מוקדם שאפשר. אנחנו נמצאים במקום שבמקביל
לתהליכים שאנחנו עושים לבחינת ה-FLNG, ואני מדבר על תהליכים, אז כדי לסבר את האוזן ושתבינו מה קורה כרגע. מה שקורה כרגע, שבתהליכים של בחינת ה-FLNG, אנחנו בהתקשרויות, או בוחנים את ההתקשרויות עם ספקי הטכנולוגיה, קרי כל המתקן LNG עצמו על האונייה, ועם שיפיירדים בעולם, עם מתקנים, עם מספנות בעולם, שמתמחות בבניית מתקני FLNG, אין רבות כאלה, יש בערך ארבעה בעולם שמסוגלות לעשות את זה, ואנחנו איתם, כשאני מוציא כמובן את השוק הסיני מהמשחק, אז אנחנו מדברים על דרום קוריאה, סינגפור, זה המגרש משחקים שיודע לספק את העניין הזה. אנחנו נמצאים במסע ומתן איתם, שהמטרה שלו זה בעצם להבטיח את היכולת גם לספק, גם שיהיה לנו סלוט במספנה, וגם שיהיה לנו ספק טכנולוגיה, כדי לרוץ במקביל עם שני גופים על, על הליך, הליך שהוא תחרותי. בהיבט הזה אני מאמין שבשבועות הקרובים נוכל לספק לכם גם את התהליך וגם את הלוז לאקסקיושן של הדבר הזה. במקביל יש את המסע ומתן עם של. המסע ומתן עם של הוא באמת פחות נמצא בעולמות המסחריים, כי בסופו של דבר ל-LNG היום יש היום גז הבס, יש את ה-TTF, יש את ה-NBP, יש את ה-JKM, יש הבים שמבטאים את הערך של ה-LNG. המגרש משחקים של מחיר המחירה הוא לא דרמה, יכול להיות אחוז לכאן או לכאן על מרקטינג פי, על, חד... על, על גיזוז, על פוזיציה במתקן גיזוז, לא באמת משהו שמשנה דרמטית את המספרים. הפוקוס הוא בעצם סביב הרגולציה, איך אני מבטיח שגז שאני מפיק מלוויתן, בסופו של דבר מגיע ללקוח באיטליה או ללקוח בטוקיו. וזה סוג הדברים שאנחנו מתעסקים בהם באלטרנטיבה השנייה של דרך עדכו. כפי שאמרתי, קיימת אלטרנטיבה שלישית, שמבחינתנו היא ברת החלטת השקעה מחר בבוקר. מחר בבוקר אנחנו יכולים לקבל הסכם, להגדיל את ההסכם הקיים למצרים בעוד 7-8 BCM. אני חושב שכולם מבינים היום שהשורטג', המחסור בגז טבעי בשוק המצרי, יכול להגיע ל-2-3 BCF ביום, זאת אומרת 20-30 BCM בשנה, כשאני מסתכל לעבר סוף העשור הנוכחי. המחסור הזה יכול להיות מסופק בין על ידי תגליות במצרים, תגליות בקפריסין, תגליות בישראל. יש מקום, קפסיטי אדיר שאנחנו יכולים להיכנס איתו. מבחינתנו, היעד הוא חשיפה לשוק ה-LNG, משם יגיע הערך הנוסף שלנו. כשאנחנו מסתכלים אסטרטגית, אנחנו רואים תזרימים חזקים, מבוססים, על שלב א' של לוויתן, על ה-12 BCM הקיימים, עם מחירי רצפה משמעותיים, תזרים מאוד יציב. זה מה שנותן לנו את הביטחון בשלב ב' של לוויתן, להיכנס לשוק שהוא שוק וולטילי, כמו ה-LNG, שאתה יכול יום אחד להיות בדולר או $2 נטבק אליך, ויום אחד להיות ב-$50 נטבק אליך. הבסיס של לוויתן, השלב א', הוא הביטחון לשלב ב', לכן בשלב ב' אנחנו מסתכלים קדימה לשוק ה-LNG, ולשם אנחנו שואפים. אני, כולם ברור להם, וזה לא סוד. פיתוח שלב ב' של לוויתן ופיתוח אפרודיטה, זה הפוקוס הגדול שלנו, בזה אנחנו עוסקים על בסיס יומי מעבר להבטחת ההפקה והתהליכים הקיימים, ואני אומר לכם בצורה מאוד ברורה, אין לי ספק שאנחנו נגיע אל היעד הזה, אנחנו עובדים עליו, ואנחנו נשים בפניכם את תוכנית העבודה ברגע שמשהו יפשיל לרמה הזאת. אז זה בהיבט הזה. שאלה נוספת לגבי תשלומי שישינסקי, מתי משלמים שישינסקי? האמת היא שיש את ה-DCF של לוויתן שנותן איזושהי אינדיקציה לשם, אני לא זוכר ב-DCF אם אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על 2026, זה הסדרי גודל של תשלום שישינסקי, שם זה מתחיל. צריך לומר שהחלטת השקעה של שלב ב' של לוויתן יכולה לשנות את המועד שזה מתחיל, כי כמובן ככל שאתה משקיע יותר, אז זה מעט מתרחק יותר, אז בהיבט הזה צריך לעקוב ולראות. נראה אם יש שאלות נוספות, חוץ מהבת שלי ששואלת, אבא מתי אתה מגיע? אה,
טוב, אז השאלה שנשאלת פה, האם ייתכן שאפרודיטה יקבל גישה לאיתקו, ככל שלוויתן לא יתקבל גישה לאיתקו? למעשה השאלה באה ואומרת, האם אתם עושים FLNG בלוויתן כדי לפנות את איתקו לאפרודיטה? אז אני אומר שוב, אנחנו מסתכלים על לוויתן, אנחנו נבחר את האלטרנטיבה הכי נכונה לשלב בית של לוויתן, כי באמת מבחינת Humid Energy, שלב בית של לוויתן זה עשת ערך מאוד מאוד משמעותית, והרבה יותר גדולה מאפרודיטה, גם בגלל הסקייל של לוויתן, וגם בגלל הפוזיציה שלנו, שהיא יותר גדולה בלוויתן, אבל אין ספק שאם אנחנו עושים floating LNG בלוויתן, זה יכול לסייע בפתיחת דרך לחשיפה ל-LNG באפרודיטה. צריך לומר בפתיחות, אפרודיטה, בגלל שאנחנו מדברים על שלב א' של אפרודיטה, חלק מהרצון שלנו זה לראות תזרים יציב וקבוע ועם הגנה ברצפה, זאת אומרת להגן על מינימום IRR בפרויקט, לא לקחת איזשהו גמבל על עולם ה-LNG לאן הוא ילך או לא, אלא לקבל מחיר רצפה, עם טק אור פי ידוע, כמו שעשינו גם בתמר וגם בלוויתן. אז הגישה שלנו באפרודיטה תהיה להבטיח קודם כל את המינימום IRR, ואז להסתכל על הייתי אומר על הדובדבן, קודם כל הלחם והחמאה. לגבי לונדון אני נשאל פה, אז בהחלט לא זנחנו את התהליך, אנחנו עובדים במקביל, כפי שראיתם, גם דיווחנו, אני חושב אתמול או היום בבוקר, קיבלנו בעצם מבית משפט עליון ארכה להגיש את את הדוח זימון אספה, למעשה את התוכנית שלנו לאיך אנחנו יוצאים קדימה עד סוף ינואר נוכחי, ינואר 2023, סליחה, ובמסגרת זאת עכשיו אנחנו עובדים על מספר אלטרנטיבות לתהליך הזה. גם פה זה משהו שבוא נגיד זה ככה, אנחנו עובדים עליו בצורה מאוד מאומצת, ואני מאוד מקווה שנוכל לבוא אליכם עם חדשות בהיבט הזה. כפי שאמרנו בעבר, ואני חוזר ואומר את זה בכל פעם שאני נשאל על העניין הזה, אנחנו נעשה את התהליך הזה רק אם אנחנו נראה בצורה מאוד ברורה וחד משמעית שזה משיא ערך למשקיעים שלנו. כשאנחנו מסתכלים על השוק היום, אין לנו בכלל שאלה. אין לנו בכלל שאלה. השוק בלונדון היום נותן ערך רב יותר למולקולות גז טבעי מהשוק הישראלי, חד משמעית. אפשר לראות את זה על הפיר גרופ שלנו בצורה חדה ובוטה. עצם רישום למסחר בלונדון, לדעתנו עם אותה פעילות, אותו דבר היום, היינו כנראה מסחרים בערכים יותר גבוהים, זה גם עולה משיחות שיש לנו עם משקיעים זרים, ולכן אנחנו ממשיכים לדחוף את זה, אבל כל פעם אנחנו נבחן את זה ונבטיח שאם נעשה את זה, נעשה את זה כשאנחנו בטוחים שאנחנו משיאים את הערך למשקיעים שלנו. לדעתי סיימנו עם השאלות, אני רוצה להודות לכם על שהצטרפתם לשיחת הוועידה השנייה השבוע, אנחנו נרגשים הן מהדוחות הרבעוניים שבהחלט מבטאים ביטוי הולם לאסטרטגיה שבחרנו, אנחנו מאוד שמחים שהאסטרטגיה שבחרנו היא זאת שמיושמת ומביאה תוצאות יפהפיות, אנחנו גם מאוד שמחים על הכניסה שלנו לעולם המתחדשות עם Enlight כגוף מאוד מאוד רציני, כמובן הכל כפוף לאישוכם באספה הכללית, ומבחינתנו נאחל לכם יום טוב ושבת שלום ונתראה בשמחות. תודה. נתראות, תודה לכם.